טוב, אז אנחנו מדברים פה באמת על יוזמות, וראינו פה יוזמות של הכל, של אוכל, של בגדים, אופניים, כביסות, מה לא, ועכשיו יוזמה מהממת שקשורה למוזיקה. כולנו יודעים שמוזיקה יכולה לרפא, וכך הקימו גל ושלומית, הוא יזם ומוזיקאי, את המיזם עוטף גיטרה. המטרה היא להעניק לילדי העוטף ולהורים את היכולת ללמוד, לנגן על גיטרה, ובעצם מעניקים להם קצת נחמה ועוצמה פנימית בימים האלה. הם מגייסים את המורים הטובים ביותר, הם קונים להם גיטרות חדשות, מגיעים למשפחות העוטף שנמצאים כרגע במלונות ברחבי הארץ. התוכנית היא בעצם ללמד אותם לאורך תקופה, זאת אומרת זה לאורך תקופה של כמה חודשים, עד שהם ממש מרגישים מספיק בטוחים כדי ללוות את עצמם בגיטרה. הגילאים הם מגיל 11 עד 75, באמת כל מי שרוצה ללמוד, יש להם קבוצות מאילת עד טבריה, גם בתל אביב האמת, כ-40 קבוצות, כמעט 300 תלמידים. אחד התלמידים הבולטים בתוכנית הוא אוריאל מקיבוץ נירים. אנחנו זוכרים את הסיפור שלו ושל אשתו כשהם היו בממד עם התינוק קאי, שהוא היה עוד בן 9 ימים, כשניסו ככה לשרוף להם את הממד, והם היו צריכים לשים את קאי על עדן החלון כדי להציל אותו. היום אוריאל מגשים חלום ישן שלו, ואני שמחה להראות לכם ממש אותו, את אוריאל בסיטואציה אחרת ובמציאות אחרת, לומד על גיטרה, וזה מה שיש לו לומר על המיזם. ב7 באוקטובר הקיבוץ שלי הותקף, אני ומשפחתי היינו בממ"ד, יחד עם הבן שלנו קאי, התינוק על עדן החלון, ופונינו למלון באילת, ושם גל אלמוג יצר איתנו קשר, ובעצם בא עם ההצעה הזאת של לימוד גיטרה. הוא יצר קבוצות של מפונים אגב בכל הארץ, הביא לנו מורים איכותיים, הביא לנו שיעורים ללא תשלום, בהתנדבות מלאה אחת לשבוע. ככה זה רגע שבאמת אנחנו מדברים על זה, על כמה אנחנו זקוקים לאוויר. נכון. ולמשהו טוב בימים האלה. יש שם סיפורים מאוד מרגשים. זה בדיוק המאסטרי שדיברתי עליו בבוקר, מול החוסר אונים של 7 באוקטובר, אתה לומד לנגן על כלי, אז אתה רוכש, אתה שוב יכול על החיים מחדש. אגב, צריך לומר, זה מיזם מהמם. שהוא רצה ולא הגיע אליו, יש גם תלמידים, יש שם סיפורים משוגעים, שמישהו יחזיק את הדלת במשך 7 שעות, את דלת הממ"ד, וכמעט איבד את היד. עם אותה היד הוא מנגן בגיטרה, וזה בעצם הניצחון שלו, זה ניצחון החיים. יש עוד המון תלמידים שהלימוד באמת פתח להם עולם, ועכשיו הם רוצים לפתוח עוד קבוצות, עוד 5 קבוצות בים המלח, ולפתוח קבוצה בבית לוינשטיין לפצועי צה"ל. אז אם אתם רוצים להצטרף, לתמוך במיזם, אם אתם הורים לגיטרה שמוכנים ללמד, או בעלי עסק שיכולים לתרום גיטרות, תחפשו אותם בפייסבוק ובאינסטגרם, עוטף גיטרה. אתם יכולים לפנות גם לשלומית באופן אישי, 054-322-0135. רק צריך לומר, כן? זה מיזם מהמם, כל הכבוד. כל הכבוד להם. היו אבל עוד מיזמים שהביאו כלי נגינה למפונים, וכמובן דודו טסה, ש300 גיטרות הוא שלח לחיילים בשטח. אבל באמת מה שהם עושים זה שהם מלווים אותם, וגם משלמים אגב, משלמים גם למורים, זאת אומרת גם נותנים בעצם פרנסה לאנשים, וגם מלווים אותם ככה בתהליך ארוך. עכשיו אנחנו וערוץ 12 כמובן מצדיעים לחיילי וחיילות המילואים, והבוקר אנחנו עם בעלים של בית קפה בתל אביב, שסיים ממש אתמול 128 ימי מילואים,